היי כולם, הפעם אני רוצה להראות שימוש בחבילה הזאת, תקדם, כן, בעצם להתקדם, פרוגרס. זה נותן לנו גרפיקה של פרוגרס בר די בקלות, שאנחנו פשוט צריכים לעטוף את הטראבל של הלופ שלנו, ואנחנו בעצם די להיגמר בזה. אז בואו ננסה, אני עוד לא ניסיתי להשתמש בזה. התקנה פשוטה, משתמשים בשורה הזאת, pip install tqdm. אז אחרי שהתקנתם את זה עם pip, אז אנחנו יכולים להריץ פייתון. אני אריץ bpython, סתם שהוא לכיף, כדי שזה יהיה קצת יותר צבעוני, מי שלא מכיר את זה, אולי אני אעשה על זה סרטון בהמשך. אבל טוב, בואו נעשה import tqdm. נכון, אז הנה עשינו לזה אימפורט, ועכשיו איך אנחנו משתמשים בזה? הייתי צריך לעשות פורם, אז בסדר, נעשה tkdm, tqdm, tqdm, ובואו ננסה לעשות שורה כזאת, זה יהיה הכי קל. אז אנחנו צריכים לעשות, סליחה, צריכים לעשות משהו כזה, for i in, פה אנחנו צריכים לשנות את זה, כי עשיתי אימפורט tqdm, נקודה tqdm, כזה. ואז נעשה פה כלום, לא יודע, x שווה 5, סתם שיהיה לנו משהו בתוך הלופ. עכשיו אם נריץ את זה, אז טוב, כן, זה קרה די מהר. אוקיי, נחמד, אז בואו ננסה לעשות import time, ונעשה משהו דומה, import בלה בלה בלה. נעשה פה איזושהי פעולה ונעשה time.sleep, כן, ונעשה פה איזשהו sleep קטן כדי שנראה את הפרוגרס בר. אופה, אוקיי, אז זה הדיבור בעצם. עכשיו זה לאט לאט ילך ויתמלא. נחמד, קצת ייקח יותר מדי זמן בשביל לחכות לזה עד הסוף, אז בואו נעצור את זה. אולי נעשה עוד פעם משהו כזה, אבל עם טיפה פחות זמן. בוא נעשה פה נגיד כזה דבר. כן. מדהים. טוב, אחלה. אז בוא נראה עוד שימוש של הדבר הזה. בוא נגיד דבר כזה. הראיתי פעם איזשהו סרטון שאיתו אפשר להוריד... הראיתי איך להשתמש בחבילה הזאת, שאיתה אפשר להוריד סרטונים מיוטיוב. אז פה בעצם יש לנו רשימה של סרטונים, וכל, הנה יש פה איזושהי לולאה שעוברת על, על איזשהו ליין שאנחנו מקבלים מקובץ שכתובים בו השמות של הסרטונים, או הכתובות של הסרטונים שאנחנו רוצים להוריד. אז בעצם הוא אמור לרוץ על השורות האלה, ולפי כל URL להוריד אותו ברזולוציה הכי גבוהה, בעצם לפתוח thread ושם לעשות את ה-vid.download. אז אנחנו יכולים בעצם את הלופ הזה, בעצם, סליחה, אנחנו יכולים פה להוסיף את הדבר הזה שראינו פה עכשיו. נעשה את זה, נעשה copy, ונעשה את זה פה ככה. עכשיו אנחנו קונית יכולים לעשות מין דבר כזה, שיש פה מעט סרטונים, אבל לא משנה, אני חושב שזה יהיה מספיק טוב בשביל להריץ את זה. אני עושה פה save, ובואו נריץ את הקוד הזה פה. אז פייתון, אצלי אני צריך לכתוב פייתון 3, yt.py, נריץ את זה. הנה יש לנו progress bar שמראה לנו שכרגע הוא עובד על הסרטון הראשון של ההורדה, וכשהוא יסיים אותו, הנה, סיים אותו, עכשיו הוא עובד על הסרטון השני. זה בינתיים עוד לא שינה את האייקון, אבל זה כבר השמות של הסרטונים. והנה, יפה, מצוין. אז כן, אז די קל להשתמש בזה.